שלום, קוראים לי בן, אני גר בחדרה ואני עובד בירושלים, אני עובד בכנסת בתפקיד של רואי חשבון, חשבונאי ראשי. בהשכלתי למדתי כלכלה תואר ראשון ומנהל עסקים תואר שני בהתמחויות של מימון וחשבונאות, והגעתי למכללת פסגות כדי להבין קצת יותר לעומק כיצד מתבצע מסחר. למדתי עד עכשיו שלושה קורסים. קורס מסחר סווינג, שזה מסחר במניות לטווח קצר בינוני, מסחר במטבע חוץ, והקורס האחרון מסחר באופציות. אני חושב שזה נותן הרבה מאוד ידע, לפחות ברמה הטכנית. כיום אני סוחר פעיל במניות, יש לי חשבון אמיתי שאני משקיע שם כספים, ובשלב מאוחר יותר אני מתכוון לשלב גם מסחר באופציות עם מניות. זה נושא שמאוד מאוד מדבר אליי, ושוב, חשוב הרבה מאוד סבלנות ו ניתוח של הדברים על מנת שבאמת ליישם ולהסביר את הדברים הנכונים. מכללת פסגות, אני יכול לציין שהיא מתמקדת בעצם בשלושה דברים עיקריים שהם מאוד מאוד חשובים לסטודנטים: מקצועיות, אמינות וליווי אישי. חשוב לי להדגיש שבעצם מעבר לכל, אחד מהמסרים פה שנתנו זה בעצם לצאת מתוך הקופסה. בקורס הראשון שאני למדתי במסחר במניות סווינג על ידי שלומי ירה, באמת מרצה בחסד, והוא המליץ על הספר "לחשוב ולהתעשר" של נפוליאון היל. והנקודה היא בעצם איך אנחנו צריכים לצאת מהנוחות שלה, מהמצב של הנוחות שאנחנו רגילים אליה, ובעצם לעשות איזשהו סוויץ' על מנת שיוכל לקדם אותנו גם לדברים אחרים. ואני חושב שזה נכון לאו דווקא במסחר בשוק ההון, אלא בכלל בכל התחומים שיש בחיים. יישר כוח, תודה רבה.